שיווק דיגיטלי זה לא סתם טרנד, אלא אחד המקצועות המבוקשים ביותר היום בעולם ההייטק. הכירו את קורס שיווק דיגיטלי של ג'ולט, היחיד בסטנדרט של הייטק. איך מתקבלים לקורס? ממלאים פרטים, מגישים מועמדות וניגשים למבחני ההתאמה שלנו שבודקים רמת אנגלית וזיקה טכנולוגית. במידה ועוברים, נכנסים להכשרה פרקטית של שנה, המועברת על ידי מנהלים מחברות סטארט-אפ וחברות הייטק בינלאומיות. כבר אחרי 3 חודשים מתחילת הקורס, תוכלו להגיש מועמדות למשרות ג'וניור בשיווק, כמו ניהול PPC או סושיאל מדיה. ובטווח הארוך, תרכשו את מקצוע השיווק הדיגיטלי בסטנדרט של הייטק. מוכנים להתחיל את הקריירה שלכם בהייטק?